שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנוי ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות שלנו היום זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי זה התוועדות לכבוד ההילולה של רבי אלימלך מליז'נסק עליו השלום. וחוץ מזה שזה התוועדות לכבוד ההילולה שלו, זה גם שבת פרה. השבת הזאת זה גם שבת פרה. וחוץ מזה שזה שבת פרה, אז זה כמובן השבוע השני של הקמפיין שלנו. וכמו שאמרנו בפעם הקודמת, שהמטרה בסוף זה בעזרת השם עד היום הולדת של הרבי. כולנו ביחד נותנים לו מתנה, ובעזרת השם נגיע ל-770 מנויים. עד י"א ניסן, עד היום הולדת של הרבי, בעזרת השם אנחנו, הבית חב"ד וכל הצופים וכל מי שבעזרת השם יצפה בהתוועדות הזאת. אחר כך כולנו ביחד ניתן מתנה לרבי, שהמתנה הזאת זה בעזרת השם יהיה 770 מנויים שיש לנו כאן בבית חב"ד. וכמו שאמרנו בהתוועדות הקודמת, שכל מי שרוצה לראות אז הוא בשמחה מוזמן להיכנס ולהירשם לבית חב"ד שלנו. אז כמו שאמרנו, יש לרבי משל על מה המשל, אבל לפני זה אז נעשה הקדמה קטנה ואז את המשל. הרי הרבי הוא היה מתוועד כל פעם ביום הולדת שלו.
כל פעם ואני אומר מיימר. כמו שעוד מעט אנחנו נעצב את עצמם את המיימר של הפרנסה הזאת שנת תשכ"ט. אז אותו דבר בהתוועדויות, הרבי היה אומר את המיימר, ואז אחר כך היו חסידים שהיו אומרים את זה. אם ההתוועדות הייתה בן שבת, אז הם היו אומרים. אבל אם ההתוועדות הייתה ביום חול, אז הרבי היה אומר את זה מתוך רמקולים. ואז אחר כך גם כן היו אומרים והם כותבים ומדפיסים. אז בתוך למד א' הרבי אמר מיימר. ובמיימר הזה אז הוא בעצם הוא הבין מה המשל המשל זה ככה. המשל זה שפעם אחת המלך הגיע לעיר, אבל המלך הוא לא בא לבד. הפעם הוא הביא איתו את כל השרים והדוכסים ובקיצור את כל השרים שלו. והוא אמר, עכשיו אני עושה כאן את הבחירות. כל מי שרוצה לבחור זה זמן. טוב, היו כאלו שבחרו בשר הזה, בשר התחבורה. למה? כי הוא אחראי על כל התחבורה במדינה. והיו כאלו שבחרו בשר התיירות. למה? כי הוא אחראי בעצם על כל התיירות. הוא ניסה מדבר עם משרד החוץ להביא תיירים או לא להביא או כן להביא. והיו כאלו שבחרו בכל מיני שרים. אבל היה שם פיקח אחד. והפיקח הזה אמר, אנו נושא מלכה. אננס מלכה, אני בוחר במלך. למה? כי כל השרים הם מתחלפים בסופו של דבר, ורק המלך הוא לא מתחלף. ולכבוד היום הולדת של המלך, של אבא,
בין שמרים בירה ושל כולנו. לכבוד יום הולדת שלו פתחנו בקמפיין הרביעי של לבית חב"ד. זה בעצם כל המטרה שלנו פה בקמפיין הזה. כל המטרה שלנו זה להביא מתנות לרבי. איך? אם אתם עושים לייק ואחר כך אתם משתפים לעוד אנשים, אז זה מגיע לעוד אנשים. ואז אחר כך הם מעבירים לעוד אנשים. ואז אחר כך הם מעבירים לעוד ומעבירים ומשתפים. אז בסופו של דבר המטרה שלנו בקמפיין הרביעי זה להגיע עד היום הולדת של בן של אבא ושל כולנו. עד היום הולדת של הרבי לזכות בעזרת השם להגיע ל-770 מנויים. ועכשיו נלמד את המים של הרבי. את המים של הרבי של הפרשה שלנו, קיצור. וזאת חוקת התורה וגויימר, ויקחו עליך פרה אדומה וגויימר, שזו יקריא עד פרשת פרה, על דרך, על דבר המצווה. זה שריפת הפרה. ומביא אדמו"ר מהר"ן במאמרו הזה שנת תרצ"ט, שנאמר לפני 100 שנה. מה שכתוב במדרש בילקוט על הפסוק "יהי ליבי תומם בחוקותיך". חוקך לשם רבים, זה חוקת הפסח וחוקת פרה אדומה. למה ששניהם דומים זה לזה? וזה נאמר, זאת חוקת הפסח. באחד כתוב זאת חוקת הפסח, ובשני כתוב זאת חוקת התורה.
אז למה שתיהם דמים? ואיזה ואתה לא יודע איזה חוקה היא יותר גדולה מהשני. מזל לבית מקרונות דמות שהיו מלכות שתיהן כאחת נורות טובות מגדולה מזו. אתם שכב אותה מלווה אותה עד ביתה ברוכות אחריה, כך בפסח נאמר. בחוקה, בפרה נאמר בחוקה. אז אי אפשר לדעת מי גדול יותר. ואין צורך להבין ויובן קודם בהקדים החילוק בין פסח לפרה. דהיינו עניין הפסח זה קשור עם עניין של יציאת מצרים. למה? שמצרים זה עניין המצרים והגבולים, ועל ידי העבודה של חוקת הפסח אז פועלים את היציאה מכל המצרים והגבולות. והעניין בזה שהנה עניין המצרים והגבולים ברוחניות ועניין הצמצום. שבבריאת העולם כמאמר הזאת בעשרה מאמרות דברי העולם, שזהו על דבר על דרך חכם גדול שלומד עם תלמיד שאינו פרקו כלל. אז החכם הוא מצמצם את כל מה שלמד כדי שהתלמיד יבין. אמרנו את זה כמה וכמה פעמים את המשל הזה, גם בתניא וגם בסילוגוני אמרנו. ומזה יובן מכל שכן למעלה, שבכדי שיוכל להיות התאבות העולמות שאינם בערכו כלל, שצריך לצמצם את השכל שלו עד שיומשך בדיבורו השכל לצייך לתלמיד. ומדי יובן בכל שכן למעלה, שבכדי שיוכל להיות התאבות העולמות שאינם בערך אליו, בערך כלל
אז הוא צריך להיות אינדיאנה סימפסון. ובאתי את הקבולת, שבהתחלה היה אורן סוף ממלא את העולם. ולא היה מקום למציאות העולמות. ובאתי הקודש ברוך הוא רצה לעבוד את העולמות. עוד שילק את אורו הגדול על הסעד ועד החלל ריק במקום פנוי להתאבות של כל העולמות. שזהו עניין נשים שם שעל ידי זה נמשך אחר כך כל סדר ההסתדרות. וזהו עניין נתרום תקנות. אז בעצם נקצר קצת את המיימר. אז המיימר הוא מדבר על פרה אדומה ועל פסח. וזהו מה שכתוב, יהיה לי ויטומים בחוקך. מה שאמרנו בהתחלה, שצריך להיות שתי אופני עבודה, לחוקת הפסח וחוקת הפרה. והיינו שגם בצדיקים עדיף אמנם וזהו איזה מצרים תקנות לי מזה ניצל שלו שיוכל להיות גם מצרים כפשוטו. עד מצרים של עצמה. ועבוד את ניצל מצרים אלא שאת מכל המצרים והגבולות. אפילו של הקדושה. אז שמגיעים לגילויים של לפני הצמצום. והנה על יציאה מהמצרים הגבולים, ועל ידי עבד את התורה המצוות. והיינו לפי שורש התורה והמצוות ולפני הצמצום. די נהיה למצוות מברכם, עשה כדתנו במצוותיו, מצוותיו דווקא. כמבר בלקוטי תורה.
בפירוש הכתוב, ועשיתם את כל מצוותיי. זה מצווה זה מלשון סבתא וחיבור. אם בן אדם עושה מצווה, אז המצווה הזאת היא מחברת אותו עם הקדוש ברוך הוא. הרי על ידי המצוות מתחברים עם הקדוש ברוך הוא. וכשם שבקיום המצוות עד כך הוא גם בלימוד התורה. שעל ידי לימוד התורה מתחברים ומתייחדים עם עצמותינו. הנה עכשיו, עכשיו כשאתם וכל מי שבעזרת השם יצפה בהתוועדות, אז המים הזה הוא יקצר אותו עם הקדוש ברוך הוא. וגם מבואר בתניא בפרק כ"ג, עוד לא הגענו. ובדרושים המבארים מעלת התורה על המצוות, זה תורה ועניין חיי. התורה זה עניין החיים והחיות, אבל המצוות זה רק איברים. המצוות זה רק איברים. ואף שמבואר בין לנו משוות שזהו כחותם המתהפך. גם זה כתוב בתניא. היינו ששורש המשוות הוא למעלה יותר משורש התורה. שורש תורה עניין המלכין, התורה. אבל המצוות, השורת שלהם זה למעלה מהמלכין, למעלה מהמוח, למעלה מהשכל, למעלה. אבל החלק שנמשך עם מופעים בגילוי, אני מצוות הם למטה יותר. מכל מקום, הרי בשורת הם הראשון מושרשת התורה. עוד למעלה יותר מהמצוות. למה? כי התורה והקדוש ברוך הוא זה דבר אחד. והיינו ששורשה בעצמות. מה שכן מצוות מושרשים רק בבחינת הרצון. ונמצא שעוד ידי כלל ושעבד את יתר המצוות אז מתייחדים עם הקדוש ברוך הוא. שעל ידי לימוד התורה נעשה איכות נפלא ונעים.
נפלא ועצום שאין לי חוד כמוהו. ועל ידי קיום המצוות, הרי ילד המחלק את הצדקה, הנה את מרכבה לאלוקות. וזהו עבודת הצדיקים בקיום התורה והמצוות. צדקה נעשית. שעל ידי זה יוצאים מכל המצרים והגבולים. ופועלים סדר עבודה מסודרת. והגם שזו עבודה מסודרת מכל מקום. הנה על ידי עבודה זאת לקיום התורה והמצוות, אז פועלים שיהיה את יציאת מצרים. וזהו גם כן שתי הפירושים בתיבת פסח. מצד דילוג. שהקדוש ברוך הוא פסח ודילג על הבתים של היהודים במצרים. ומשון חס וחמונו, דה פסח משון דילוג, היינו תומי דלג, על המצרים הגבולים. ופסח משון חס וחמונו, ‫דעניינים החמים. ‫הקו האמצעי ‫שעולה עד הקשר. ‫למעלה היא יותר משני הקווים. ‫והיינו שבקשר עצמו, ‫הרי זה מגיע לדרגה נעלית ‫היא יותר. משני הקווים. וכל זהו עניין העבודות של חוקת הפסח, שחי בדרך כלל על עבודת הצדיקים. אז במאי מרדה הרב מדבר על פסח ועל עבודת הצדיקים. וזהו מנסוקות הוביל לי פתאום בחוקיך. פסח יכול להיות שני יפן יעבד לחוקת הפסח וחוקת הפרה. והיינו שגם בצדיקים שכללות עבודתם ובאופן של עבודה מסודרת צריך להיות גם עבודה באופן של דילוג. דאב שבכלל אותי נעבד את הצדיקים, יעבד את בכל נפשך. והעבדת של בעלי צבא, יעבדת שבכל מדך. אבל מכל מקום, גם בצדיקים צריך להיות אופן לעבוד את זה בכל מרדוך. עניין הדילוג.
וכמו כן בבעלי תשובה. צריכה להיות עבודה גם באופן דימיים חיים מלכני. אני תשובך להמשיך עבודת התשובה גם בעבודה מסודרת של קיימת התורה והמצוות. שעד למעשים ומעשים טובים. למה? בגלל שהם באים אחרי עבודת התשובה. ובכלל זאת הרי זה גם כן החילוך בין הזמן שמצמק את הקיים לזמן שלנו, לזמן הגלות. למה? כי בזמן בית המקדש הזה היה מרוע הגילוי לשמש הוויה. וכמו כן היו מהירים בגילוי הנר. הנר אבל נשמתו דם, והנר מצבו בצרו אור. שזומה מזמן שעובד היום, ואין שנבד את הנדודיקים. אבל מה שכן עכשיו בזמן הגודות, כאשר מפני חצינו כלינו מרשינו, שזהו זמן החושך. וצריכים להפוך את החושך לאור. שזהו עניין עבדת הבעל שווה. אבל ידי עבדת השווה בזמן הזה, אז פועלים את העניין, את העניין, ולהיטב להחזיר את הצדיקים בתשובה. שגם את הצדיקים תהיה עבדת תשובה בגאולה עתידו לבוא על ידי משך שתקלנו במאה או בימינו. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדו תרם סבת קטיסו. פרשת קטיסה עצבות. והתוועדות ערב סבת פורו גם. זאת חוקות הפרה, כמו שאמרנו. והתוועדות של השבוע השני. של הקמפיין הרביעי שלנו, שבעזרת השם עד י"ד עד יום הולדת של הרבי, אז כל אחד משתף לעוד אנשים. בעזרת השם יתברך, ואז נשתפים לעוד אנשים. עוד נגמר את ההתוועדות המיוחדת הזאת שבתקווה הגדולה, שעוד לפני פסח, ועד לפני י"ד ניסן נזכה כולנו ביחד להתוועד עם הרבי שליט המלך המשיח בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד מוות לחיים, לחיים ולברוך.